שלנו זה? המילון של אליעד, שפת השפה. וכרגע נעשה פוקוס על המילים רק וגם. מה פירוש המילה רק? מה פירוש המילה גם? מאוד פשוט. כל המשחק בחיים זה משחק של יש ואין. נכון? כל מה שיש בעולם זה משחק של יש ואין. כאשר האין מייצג את הלא מוגדר, והיש מייצג את הכן מוגדר. מהות, אין, צורות יש. יש, מאין. אין, אחד, יש, שתיים. אוקיי? עכשיו, מה זה גם ורק? מה זה גם ורק? גם ורק זה ממקם אותנו ביחס לאחד או לנפרד. מה זאת אומרת? נגיד, המילה גם היא תמיד נותנת פתח שיש עוד משהו. המילה גם מקטינה את הדבר. המילה רק מגדילה את הדבר. אוקיי? זה משחקי מילים. אם נגיד לדוגמה, אתה רוצה להגיד למישהו משהו, זה מבחינה שיטה. נגיד אתה רוצה למישהו להגיד לו תעבוד. אז אם אתה תגיד לו רק תעבוד, הוא ילחץ. אז אם אתה רוצה להקטין את הרעיון ולהכניס את זה בדלת האחורית, תגיד לו גם תעבוד. עוד פעם, אם נגיד רוצים למכור למישהו משהו, והוא ילחץ מהדבר, אז אתה לא יכול להביא לו את זה גדול, אז אתה אומר לו בוא נקטין את זה, ונביא לו את זה כקטן, ואחר כך נגדיל את זה. לדוגמה, אני אומר לו גם תעבוד, ואחר כך רק תעבוד. קודם התחלתי מגם, ואחר כך עברתי לרק. זה עם אסטרטגית. עכשיו אם נגיד אני רוצה, אתם מבינים את הטקטיקה? אתה מדבר על הזדהות, איך לפרק את ההזדהות של הבן אדם, שתוכל לחדור לתוך הבן אדם. לא, אני לא פירקתי שום הזדהות. המילים רק וגם, המילים רק וגם, הם קודם כל מתבטאות בהרבה צורות. לדוגמה, המילה צריך זה רק, המילה רוצה זה גם. לדוגמה, המילים גם ורק, הם מתבטאות בהמון הקשרים. נגיד, אני צריך זה רק, אני חייב. המילה אני רוצה זה אפשר, זה גם. אוקיי, זאת אומרת, הרעיונות של גם ורק, אפשר להכניס אותם לא רק בגם ורק, אלא גם במילים אחרות, במקום אתה רוצה לעבוד, אתה צריך לעבוד. במקום להגיד למישהו אתה חייב לעבוד, אומרים אתה צריך. במקום להגיד לו אתה רוצה, לשים לב למילים שמשתמשים, ועכשיו לפי מה רוצים. עכשיו בוא נראה טכניקות איך להשתמש במילים האלה כדי להשפיע על אנשים, אוקיי? תקשיבו טוב, טכניקות איך אפשר להשתמש במילים גם ורק, או במסרים של הגם ורק, כדי להשפיע על אנשים. עכשיו, אם אנחנו רוצים למכור למישהו משהו, לשכנע מישהו במשהו, באיזה רעיון, ואנחנו חווים התנגדות מהבן אדם, אנחנו יודעים שהבן אדם מתנגד לרעיון, אז להכניס לו את כל הרעיון בבת אחת, זה בעיה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את הרעיון, ומקטינים, ונותנים לו את הרעיון, ואז אחר כך יש לנו שתי אופציות, או אחרי שהכנסנו לו את הרעיון, עכשיו להרחיב את הרעיון, שישתלט על הרעיון הקודם, או שיחיה לצידו. עכשיו, איך מכניסים רעיון גדול לבן אדם? על ידי שמקטינים את המחויבות שלו לרעיון. מקטינים את המחויבות שלו לרעיון. לדוגמה, מה שאמרתי קודם, נגיד מישהו, נגיד רוצים שיעשה דיאטה, במקום להגיד לו אסור לך לאכול אוכל לא בריא, שזה כאילו להגיד לו רק בריא, אז אומרים לו תאכל גם בריא. אם תגיד לו אתה חייב לאכול רק בריא, אז הוא אומר רק בריא זה מלחיץ. סוג של תנון. תגיד לו גם, אה? יש תנון כזה, גם בריא כמובן. אולי, יש, גם בריא, אוקיי. אז תאכל, אז תאכל גם בריא. ואתם, המילה גם היא מקטינה את הדבר, כי היא תמיד משאירה את מה של ידו. אוקיי, עכשיו, אם לדוגמה נגיד, נגיד שרוצים לשכנע מישהו לא לעשות משהו ורוצים ללחיץ אותו, צריך להשתמש במילה רק. מה זאת אומרת? לדוגמה, נגיד שאומרים למישהו תעשן פחות, ואת נגיד שאומרים למישהו תעבוד פחות, ואת לא רוצה שהוא יעבוד פחות, בוא נגיד זה דוגמה נגיד מדתיים. נגיד שמישהו אומר הם צריכים לקבל פחות כסף, ומישהו עכשיו רוצה להתנגד לרעיון, אז הוא אומר מה, הדתיים לא יקבלו יותר כסף? מה, הם מותו ברב, לא יקבלו יותר כסף? מה הוא בעצם עשה? הוא אמר, הם צריכים לקבל פחות כסף. דהיינו, הם גם צריכים לקבל, אבל גם לקבל פחות. אבל כדי ליצור זעזוע, אתה מקצין. אתה אומר, לא, הוא אמר רק לא לקבל. הוא לא אמר הם רק לא יקבלו. נגיד, מה, רק לא יהיה? אבל לא אמר רק, הוא אמר גם לא יהיה. גם, הוא אמר גם יהיה, אבל יהיה פחות. זאת אומרת, אם אתה רוצה ליצור התנגדות אצל בן אדם למשהו, אם אתה רוצה לגרום למישהו להתנגד למשהו, תיקח את הדבר שהוא מתנגד אליו ותקצין אותו לרק. זאת אומרת, אם נגיד לדוגמה, אתה רואה, נגיד לדוגמה, נגיד ש...
משכנעים מישהו, נגיד, לחזור בתשובה, נגיד, ואת לא רוצה שהוא יחזור בתשובה, אז עכשיו, כשהם משכנעים אותו, הם לא אומרים לו, בוא תהיה דתי 100%. אומרים לו, בוא תהיה גם דתי. אז אם את רוצה ללחיץ אותו, תגידי לו, מה? אתה רוצה להיות רק דתי? מה, אתה לא מבין שאתה הולך להיות רק דתי? ואז זה יוצא לך התנגדות. לא. לקחת את הקטן, לא, לקחת את הדבר הקטן והרחבת אותו. הם ניסו למכור לו את המוצר, תהיה גם. ואתה אומר לו, לא, הם לא רוצים שתהיה גם, הם רוצים להשתלט עליכם, הם רוצים שתהיה רק. אני מבין. הקצמת, רק עצר על עצר התנגדות. רק עצמו זה סוג של צמצום. מצד מסוים. כן, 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 צמצמת את הדבר, כן, אוקיי. איך אני הופך את זה לפרקטי בחיים שלי? פרקטי בחיים... נניח של הלים מול המחשבות. אגם ורק יוצרות משנות לך את החוויה שלך. נכון, איך אני מכניס את זה לחיים שלי, שנניח יש לי מחשבות, הם ברק ובגן. איך המחשבות של הבק, איך אני מפרק אותם ומפרקתם למוצרות של גן? תקשיב רגע אחד. קודם כל ככה, כל הסיפור של רק וגן, זה אחראי לחוויה שלך. אם אתה חושב, אם אתה חווה שאתה גם רוצה לאכול, זאת אומרת שאתה לא רק רוצה לאכול, אז אתה פחות, אז אתה גם פחות, לא, ההזדהות עם הצמצום היא פחותה, ההזדהות עם אין צמצום היא גדולה יותר. כלומר, אם הוא רוצה לעשות דיאטה, השיטה היא לתת לו בכוח לאכול עד שהוא כל כך ישנה את האוכל שהוא יפסיק לאכול. תקשיבו חברים, הכל תלוי מה רוצים להשיג. הכל טוב רוצה לזה. אפשר להוריד את הראש מדרכי. חברים? בעלי התמונה של הברכותים שמפקים אותם. חברים, הכל תלוי מה רוצים להשיג. אם אני רוצה לזעזע בן אדם, אם רוצים לזעזע בן אדם, שהוא אומר משהו, לוקחים את ההיפוך, אומרים לו לא נכון. רק ההיפוך נכון. נגיד, לדוגמה, נגיד שאתה מואשם במשהו, אז תלוי מה אתה רוצה, אם אתה נגיד רוצה, אז תגיד לא נכון, תיקח את ההיפוך ותגיד רק היפוך, כמו קצב, רק, לא היה שום דבר, רק, רק חף לפשע. הוא לא אומר אני גם וגם, הוא אומר אני רק. אוקיי, עכשיו הרי שאתה אומר אתה רק, אתה לוקח יותר סיכון, כי אם אתה אומר אני רק משהו, אז, ואתה מזדהה איתו, אז מספיק שימצאו פרצה אחת, אז אומרים אתה שיקרת בהכל, עכשיו נאמין לשני שאמר שאתה רק הפוך. אבל אם היית אומר אני גם וגם, אז היו, אז יותר קל להזדהות איתך מאשר להזדהות עם הרק, לדוגמה, תלוי בעניין. כן, אבל אז היית רוצה את המשות מלכתחילה. נכון, נכון, אבל יש חיסון, יש יתרון בכל דבר. עכשיו, מה זה, עכשיו, איך זה משנה את החוויה? אם אתה מרגיש שאתה גם רוצה לעשות משהו, אז אתה יותר חופשי לעשות אותו או לא, אתה יותר חווה בחירה, אבל מצד שני אתה גם פחות מפיק ממנו הנאה, כי אתה פחות מחויב ממנו. אתה גם פחות חווה אותו כקונפליקט, ואתה גם פחות נהנה ממנו. עכשיו, אם אתה אומר רק אני רוצה משהו, אז יש לך יותר מוטיבציה לעשות אותו. לדוגמה, נגיד שיש בן אדם שאין לו מוטיבציה לעבוד, או אין לו מוטיבציה לעשות משהו, איך יוצרים אצל אותה מוטיבציה? אתם מרוכזים, איך יוצרים מוטיבציה אצל בן אדם, על ידי שלוקחים את הדבר שהוא רוצה אותו, והופכים אותו לרק, ולא גם. לדוגמה, נגיד, אין לו מוטיבציה ל... למה אין לו מוטיבציה? לצאת מהמיטה. לצאת לעבוד, דוגמה, אין לו מספיק, אין לו בכלל מוטיבציה או אין לו מספיק מוטיבציה? רק אין לו מוטיבציה או גם אין לו מוטיבציה? גם הוא רוצה וגם הוא לא רוצה. גם רק אין לו וגם... בסדר, בסדר. אוקיי, מה שעושים, לוקחים את מה שהוא רוצה והופכים אותו לרק. הסיבה שאין לבן אדם מוטיבציה לעבוד או לעשות משהו, זה בגלל שהוא אומר אני גם יכול לעבוד וגם לא יכול לעבוד. צריך לקחת את היכול לעבוד, ובמקום יכול, להחליף רוצה. צריך. כל פעם שהוא מוציא מהפה שלו, אני רוצה לעבוד, לא נכון, אתה לא רוצה לעבוד, אתה צריך לעבוד. זה הרע, זה ביטוי של הרע. כן, לחייב את האפשרי, לחייב את האפשרי. אם רוצים להניע בן אדם לפעולה, צריך לקחת את כל המילים שהוא מוציא מהפה שלו, תראו, נגיד בן אדם רוצה, נגיד בן אדם אומר, הוא רוצה להתאמן, לעבוד. אימון למוטיבציה, אימון לזוגיות. עכשיו, מה זה אימון לזוגיות? יש רעיון שנקרא זוגיות, והוא רוצה להגיע אליו. צריך לקחת, להגיד לו מה אתה חושב על זוגיות, מה אתה חושב על עצמך בזוגיות, ואת כל המילים שהוא מדבר כאפשרי, לנטרל אותם, להפוך אותם למחויב. אם הוא אומר, היה לי טוב אם הייתי בזוגיות, להגיד לו לא נכון, בלי זה רע לך. זה לא נכון, אל תשקר, אל תגיד, אל תשקר ותגיד שאם היה לך יותר טוב, לא נכון. רע לך שאתה לא בזוגיות, וכשאתה בזוגיות רק אז טוב לך.
להקציר את הדבר, להפוך אותו, להוציא אותו מאפשרי ולהפוך אותו למחויב. מבינים את הרעיון? מבינים את הרעיון? כל המילים אפשריות, נגיד שהוא אומר, אני מתלבט אם אני יכול להכיר או זה, לא, אתה לא יכול, אתה צריך, אתה חייב, אתה מוכרח, בלי זה זה רע, לפסול את הגם, לפסול את הלגיטימציה של הצד ההפוך. זה מאוד חיץ. אז מה? אבל זה טוב, כי זה נותן לו מוטיבציה. ואז הוא אומר, תודה רבה, נתת לי מוטיבציה. כשאני בלחץ, אני... תקשיבי. עוד פעם. שעברת בלחץ. עוד פעם, השאלה, מה הוא רוצה להשיג? אם הוא אומר, אני לחוץ, אז הוא אומר, תקשיב, זה לא מחויב, זה אפשרי. ואם הוא אומר, אני לא מספיק לחוץ, הוא אומר, זה לא אפשרי, זה מחויב. זה כל הסיפור. עכשיו, כל מילה שהבן אדם מוציא מהפה, אתה צריך לבדוק האם המילה הזאת משקפת מחויב או משקפת אפשרי. אם אתה רוצה להניע אותו לפעולה, אז אתה מנטרל אותה אפשרי, זה לא אפשרי. כל מילה שהוא דוחף יכול, אתה הופך לו לרוצה. הוא אומר מאמין, אתה הופך לו למבין. מילים מחייבות. אני רוצה להשאיר. הוא אומר כדאי, אתה אומר לו מאוד כדאי. אתה כאילו מקצין לו כל פעם שהוא, כל פעם שהוא בורח לאפשר, אתה דוחף אותו לחייב. ואם מישהו לחוץ, אז כל פעם שהוא אומר חייב, אתה דוחף אותו, נגיד, הוא אומר מאוד כדאי. אתה אומר כדאי. הוא אומר, אני צריך, אתה חוזר על המשפט שלו ואומר את המילה רוצה. את אותו משפט, כי הבן אדם הוא לא חכם גדול כל כך. הוא אומר משפט, אתה חוזר על אותה מילים, רק מחליף את המילה שאתה רוצה. זה הכל. עכשיו, הוא שומע את אותו משפט, הוא לא חווה שעבדת עליו, כי זה אותו משפט. אבל שמת את המילה שאתה רוצה עם כל מילה שהוא הכניס קודם. לדעתי טיפולית, יותר נכון, לגרום לו להבין את הרק לבד בעצמו. לדעתי טיפולית, יותר נכון, לגרום לו להבין את הרק בעצמו שסוגסטיה או היפנוזה. זאת אומרת, אתה לא תגיד לו, אתה רק חייב לצאת מהמיטה. אלא אתה תגיד לו, אתה בטוח שיש בכלל אפשרות שתישאר במיטה? שהוא תעשה את זה הרבה פעמים, אז בסוף הוא יגיע לרק בעצמו. עכשיו, זה לדוגמה נגיד פחות טוב. השאלה מה רוצים להשיג. מה שהוא אמר, איזה מילה הוא הוסיף? את המילה אולי. המילה אולי, תלוי מה אתה רוצה להשיג. אם אתה רוצה להטיל ספק, אם אתה רוצה להוציא מישהו... רוצה שיגיע לרק בעצמו, כי אז יהיה... תקשיב, אם אתה רוצה להגיע לרק בעצמו, אסור לך לתת לגיטימציה, אפילו לא דמיונית להיפוך. שום דבר. תקשיב, האמת היא שהוא לא רק, זה גם, הוא לא חייב כלום. באופן מוחלט, הוא לא חייב כלום. אם יש לך דבר הרבה פעמים, אתה בטוח שיש בכלל אפשרות אחרת? לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא, כי אתה מטיל לו ספק, כן, יש אפשרות אחרת. לא, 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 רק. אוי ואבוי אם תגיד אפשרות אחרת, אין אפשרות אחרת. אני אראה לך, זה ילחיץ אותה. תלוי מה היא רוצה להשיג. תלוי מה אתה רוצה להשיג. אם אני רוצה להוציא מישהו מחוויה של מחויב לחוויה של אפשרי, אני שואל אותו, אתה בטוח? אולי, אולי זה רק עכשיו. אני מטיל ספק במשהו בטוח, הוא בטוח? אוקיי, אתה בטוח עכשיו או בטוח תמיד? אתה תמיד ידעת את זה? אוקיי, זאת... נגיד שמישהו אומר, אני כישלון, אתה תמיד היית כישלון? האם אתה חושב שאתה חייב תמיד להיות כישלון? אבל למה שאני רוצה להפוך משהו למחויב? זאת אומרת, אולי זה יכול לקדם את המטרה שלו? תמיד, מה רוצים להשיג? זה תלוי. זה לא אקולוגי, כאילו, זה נגד ה... זה רק לא אקולוגי. הנה, דוגמה עכשיו, אולי לא נכון, לא נכון, אולי זה רק אקולוגי, אולי זה רק טוב, אולי זה רק עוזר לו. אולי הסיבה שבן אדם לא מאושר, זה כי הוא אומר, טוב, תראה, אני לא חייב להיות מאושר, אם יצא לי בסוף שבוע אני אהיה מאושר. לא, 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 אתה חייב להיות מאושר, לא נכון, אתה חייב להיות מאושר. תלוי לאיזה כיוון משכים את זה, תלוי מה את מוכרת לו, תלוי את מה חייבת עבורו. אם חייבת עבור הדבר שאת חושבת שהוא טוב עבורו, זה טוב. אם חייבת עבור הדבר שאת חושבת שגורם לנזק, זה לא טוב. תלוי מה חייבת עבורו. שאני אף פעם לא לגמרי יודעת מה יכול להיות טוב. בסדר. בגלל זה אני פה כאילו מחפשת את האמת, לא את מה שהוא... מה שאת חושבת שזה טוב? אני בשבילי מחפשת את האמת, לא את מה שעובד. אני חושבת שגם מה שקורה פה זה... תקשיבי, אני לא אומר לך מה להגיד למישהו, אני מנסה להסביר איך המנגנון עובד. זה מה את אומרת לעצמך אפילו, זה אותו דבר. אני מסביר לך מה המנגנון עובד. אם רוצים להטיל ספק, מכניסים את המילה אולי. כי המילה אולי היא הפתח של המילה גם. אם זה אולי, משם אפשר להגיע לגם, ואחר כך אפשר להפוך את הגם לרק. והפוטנציאל. אם אני רוצה לגרום למישהו לחשוב על משהו הפוך, קודם כל אתה אומר לו אולי. קודם כל הוא הולך את הבטוח, כבר הטלת לו ספק. אחר כך אולי הפוך, הטלת ספק. עכשיו גם הפוך, עכשיו רק הפוך. אתה לא, אתה רוצה להגיד לו רק הפוך, אתה אומר לו רק הפוך.
לא תקשיב. אולי גם הפוך. למה רק? למה גם תשתחרר בסוף? נגיד שאני רוצה לגרום למישהו להבין שהוא רק אלוהים. הוא חושב שהוא רק בן אדם. אתה בן אדם? מה זה אומר בן אדם? אולי אתה גם אלוהים? אולי אתה רק אלוהים? הבנתי? אנחנו קודם כל דוחפים לו את הקודם כל, קודם כל מצורים לו גם השני. אחר כך אולי אתה פה, אולי אתה פה, אולי אתה עכשיו אחרי שהוא אומר, וואלה, אני גם פה, גם פה, רגע, אולי אתה רק פה. עכשיו תלוי מה רוצים להשיג. תמיד תלוי מה רוצים להשיג. אם רוצים, עכשיו, ומי מחליט מה אתה רוצה להשיג, ומי מחליט אם תעשה את מה שאתה חושב שאתה להשיג, זה שאלה אחרת. אבל בעיקרון, זה הכל תלוי מה, להבין את המשמעות של המילים. שאתה אומר חייב, זה משמעות אחת. אתה אומר רוצה, זה משמעות אחרת. כל מילה יש לה משמעות. עכשיו, זה עונה לשאלה שלך, שאתה שאלת אם יש עוד מילים שהן קריטיות להבנה, נכון? תשובה, כל מילה היא קריטית. כל מילה יש לו משמעות. יש מילים אינפורמטיביות, נגיד שולחן כיסא זה לא משנה, שולחן או כיסא זה לא משנה. אבל נגיד שאתה אומר אני יודע, אני מבין, אני מרגיש, אני רוצה, אני חווה, אני בטוח, כל מילה יש לה עוצמה אחרת. במינונים יש עוצמות אחרות. תלוי לאיפה אתה רוצה למשוך את הבן אדם. אם נגיד אתה מדבר עם בן אדם, נגיד, ואז הוא מספר לך על שני מצבים שהוא לא בחיים, ונגיד שאתה רוצה להרגיע אותו באיזה עניין, הוא מספר על שני מצבים, ואתה רואה שכשהוא מדבר על הבעיה אומר את המילה בטוח, וכשהוא מדבר על הפתרון אומר את המילה אפשר. נגיד, אז אתה כל פעם שהוא אומר בטוח, אתה מחליף לו לאפשר. כאילו, אתה לא בטוח, כאילו, אתה יודע לפי מילים של הבעיה, זאת אומרת, נגיד לדוגמה, נגיד המילה מאמין ויודע. נגיד, לדוגמה, יש אנשים דתיים שאצלם המילה מאמין יותר חזקה במילה יודע. אז אצל בן אדם כזה, אני אשתמש יותר במילה נכון, אתה מאמין שזה ככה. זה נורא דפק. לא סתם יודע. נגיד, ואיך אני אגיד, אתה לא סתם יודע, אתה מאמין בזה. לפי דעתי... אתה לא מאמין בבן אדם. לדעת דעתי, להגיד שהוא מאמין באלוהים זה יותר גרוע ממה שהוא יגיד, אני יודע, בשש אלוהים. כי אם הוא מאמין, יש באמונה איזשהו ספק. אם הוא יגיד, אני יודע שיש אלוהים, אז זה... מה ההיפוך? הוא דתי אמיתי. מה ההיפוך? כי יודע זה מצד השכל, מאמין זה בלי שכל. לא, גם יודע אפשר להיות בלי שכל, זה ידיע. תלוי בבן אדם עצמו. הבן אדם עצמו זה כמו פוליגרף. אתה צריך להיות הפוליגרף, אתה צריך לחוש אותו. ידע זה הצהרת כוונות, זה לא רק עניין של סבל. תלוי בבן אדם עצמו. וליד אתה תופס את השפה של האדם, קודם כל אתה צריך להבין את השפה שלו, בעצם מה מאחורי השפה שלו, ואז לפי זה בעצם אתה יכול... אתה בונה לו מה שאתה רוצה. בדיוק, אתה יכול לבנות איתו את המילים האלה. כמו שאתה עושה, תמיד לדבר בשפה של האדם שיש עמונך, לא בעצם... נגיד שהוא אומר לי לדוגמת שכל, ואז אומר לי שכל בנו לזיכרון, אז אני עונה לו במילה זיכרון. נחליף לו את זה למילה זיכרון. הנה, זה גם עוד מילה של אליה, שכל. שכל, מחוץ לשכל. שאלת מהמילון. למה? זה מה שאלה. טוב, מה הבנתם? מה אתה הבנת? הבנתי ש... אני אחזור למה ש... בהתחלה, שרק זה מחויב וגם זה אפשרי. כשאתה מדבר עם בן אדם, כשהוא אומר לך... על משהו זה אפשרי, ואתה רואה את זה הבעיה שלו, אז אתה מקצין לו את זה לכיוון של הרק. הוא אומר, אתה רוצה, אתה יכול לראות את זה לצריך. תלוי במילים. תלוי, אני לא יודע, אם ניקח את כל השיחה, אז אפשר להראות, לפתח את זה יותר. עכשיו, זה כל מילה יש לזה משמעות. נגיד לדוגמה מילים שיוצרות יותר מחויבות. נגיד זה לא הם חושבים, זה אתה חושב. נגיד זה יותר מחייב. לדוגמה אפילו נגיד הם ואתה. כולם חושבים או אתה חושב? נגיד, המילה אתה חושב יותר חזקה. מה פירוש המילה? אתם מבינים אפילו לדומה, נגיד לדומה, נגיד, המילה כולם חושבים או אני חושב? עכשיו רגע, מהיבט מסוים, אני חושב, זה רק אני חושב. אתה יכול להגיד, לא, אני חושב. תלוי גם איזה צד מסתכלים על זה עצמו, תלוי מה זה אומר אצל הבן אדם שמדבר. ואם אני נגיד רוצה, נגיד לדומה, ליצור אותה מחויבות, אז אני אומר לו, זה לא רק כולם חושבים, זה אתה חושב את זה. כאילו, זה יותר מחייב אותך. כאילו, אני מושך אותו לרק. כי אם כולם חושבים, אז יכול להיות שאתה לא חושב את זה. אבל אם כולם חושבים ואתה חושב את זה, אז כאילו, מה שאני בא להראות, שאפילו המילה כולם או המילה אתה, גם בהם יש פרספקטיבה של רק וגם. כי אם זה כולם, אז כולם, ואני לא חושב אחר את זה גם. היא אומרת, אתה, אז זה רק. כאילו, הרעיון של מחויב ואפשרי
הוא מתלבש בהמון צורות. כל מילה מבטאת, אתה מחויב, או זה אפשרי, אתה בטוח או לא בטוח, אתה בטוח 90% או בטוח 97%. אתה בטוח שאתה בטוח, אתה יודע שאתה יודע, אתה זוכר שאתה יודע, אתה מבין שאתה יודע, זה עכשיו או אתמול. אפילו דוגמה, נגיד שמדברים עם בן אדם, נגיד לדוגמה, להחליף את המילים, האם אתה מדבר בלשון הווה, או אתה מדבר בלשון עבר, או בלשון עתיד. כי נגיד לדוגמה, אם אתה מדבר בלשון הווה, הרבה פעמים זה הופך את זה יותר חזק. נגיד מישהו אומר, אני מפחד מהשכן שלי. אתה מפחד מהשכן שלך, או פחדת מהשכן שלך? דוגמה, נגיד, אני נגיד כועס, יש לי בעיה, אני כועס על השכן שלי. רגע, אתה כועס עליו, ויש לך מה שכעסת עליו אתמול. כי אם אתה אומר, אני כועס עליו, אז עכשיו אני כועס עליו, זה נקרא רק, זה מחויב. אם אתה אומר, אתמול, אז אתמול כעסתי עליו, ועכשיו אני דוחף לו כבר דופציה שלא כועס עליו. אם אני רק אופר לו את המילה, במקום להגיד כועס, תגיד כעסתי, כבר הכנסתי לו לראש את האופציה של אני לא כועס עליו. ואז הוא יכול להיות ברק לא כועס עליו. מה את מבינה? לא, כי הדוגמה שנתת עכשיו זה בדיוק משהו שעבר עליי. מה עבר עליך? שהיא גם כן, עם השכן שלי, היה לי בלגן, למה את חושבת שלי לא עובד את זה? יש לי נביא. וזה דבר מצחיק, פתאום, נביא בן אדם. נביא בן אדם. שאח לי מת, זה בכלל תירף אותי. זה גר מתחתיי, תבוא תדפוק לי בדלת, מה קורה? כאילו, מה זה שולח לי מת רשמי, וזה, זה היה ממש הרגשה של... לא, זה ידע, ככה הרגשתי. אז כעסתי עליו נורא, כאילו, נשארתי בכעס. ו... אבל ממש כעסתי, וזה מצחיק שאחרי כמה ימים קראתי את המייל שוב פעם. לא יודעת מה קרה, כנראה נכנסה לאופציה הזאת שיש אפשרות שאולי... אולי זה היה מתוך הנקודת מבט שלי שקראתי את המייל כמשהו מאוד בעייתי. וקראתי את זה, ופתאום הצלחתי להבין מה כל כך כעסתי עליו, על המייל. איפה השכן שלך בכלל יודע מה המייל שלו, ולא אמור להיות סודי? זה גם מוזר, נכון, אני לא יודעת. הפייסבוק. סתם היא בטעות נתנה לו איזה, זה לא... היא שלך לא עם הליום, ואז הוא נתן לזה לבושה. לא, יש משהו בחורת סיפור הזה. אני חושב לצאת את הסיפור. לפי דעתי, אני חושב זה למידה סוף הדרך. מה? אני מדבר על זה עכשיו, על הסיפור שלה. כן, פרוט את זה. אבל אתה אמר מספיק שמרתי, אין תחזור על זה. אתה רבן, תגיד את זה מסוים. טוב, טוב, תקשיבו, אני רוצה לתת עוד דוגמה. נגיד, תסתכלו, נגיד אני רוצה לתת דוגמה. נגיד שבן אדם אומר, אני רוצה משהו. הבן אדם אומר, אני רציתי משהו. בוא ניתן דוגמה, נגיד שבן אדם יש לו איזה בעיה בחיים. הוא אומר, למה יש לך בעיה? תן דוגמה לבעיה. יש לו איזה בעיה. נגיד, למה יש לך בעיה? מה זאת אומרת? כי אני רוצה ככה. נגיד, אין לו, מה זאת אומרת? כי אני רוצה שיהיה לי. אומר לו, רגע, רגע, רגע. אתה רוצה שיהיה לך? או שרצית שיהיה לך ועכשיו אין לך? עכשיו, מה ההבדל? כי אם הוא אומר, אני רוצה, אז רק צריך שיהיה לי. אם הוא אומר, רציתי, פירושו יכול להיות שעכשיו אני לא רוצה, אז גם אפשר שיהיה לי וגם אפשר שלא יהיה לי. אפילו תסתכלו על המילה הפשוטה. רגע, למה אתה רוצה עכשיו? איך אני מוביל אותו לפעם? איך אני גורם לו? אתם הבנתם את הסיפור של רציתי ורוצה? אם רציתי, במילה רציתי יש גם את הלא בהכרח רוצה. והלא בהכרח רוצה זה בעצם דחף לו את ההיפוך של הרציתי, ואז זה מנטרל לו את הבעיה. אוקיי? עכשיו. איך אני עושה אסטרטגית, מביא את הבן אדם להגיד רציתי, איך אני מוציא אותו מחוויה שלא רוצה לחוויה של רציתי, איך מעבירים אותו מרוצה לרציתי, על זה שאני אומר לו למה אתה רוצה, אז הוא חייב לתת לי תשובה מהעבר. כי התשובה לשאלה למה, למה אתה רוצה, זו התשובה צריכה לבוא מהעבר. לפעמים, יכול להיות שהיא תבוא מהעובד. תסתכלו, תלמדו טוב טוב. נגיד שמישהו אומר יש לי איזה בעיה, נגיד, הוא רוצה זוגיות, אין לו זוגיות. למה אתה רוצה זוגיות? עכשיו, אני לא רוצה להגיד לו, תקשיב, אתה יודע, אתה בכלל לא רוצה זוגיות. פעם רצית, הכניסו לך לראש, עכשיו אתה אומר שאין לך, אבל אתה לא רוצה את זה בכלל. אז מה אתה אומר, למה אתה רוצה? ואז הוא נותן לי תשובה מהעבר. עכשיו, אני כבר יודע שהוא ייתן לי תשובה מהעבר. עכשיו, ברגע שהוא נתן לי תשובה מהעבר, זה בעצם הפך את הרוצה של... זה החליש את הרוצה שלו. תלוי מאיפה הוא נותן לי את התשובה. אם אני רוצה לחזק אותך, אתה גם יודע, אתה גם יכול לדעת על הבן אדם איפה הוא הולך לתת לך את התשובה. אוקיי? ולגיד שהוא יגיד לי שהוא בודד, ומי אמר שאני להיות בודד? עוד פעם ייתן לי מהעבר. מה שאני בא להגיד, שלפעמים כשאני שואל את הבן אדם למה, זה מוביל אותו לעבר. עכשיו, ברגע שהובלת אותו לעבר, בעצם החלשת את החוויה של הרוצה בעובד. אוקיי? מצד שני, לפעמים אם אני רוצה לחזק את החוויה של הבן אדם, אז הוא אומר, אתה יודע, אני רציתי כל הזמן להצליח ואני לא מצליח. אתה רצית להצליח או שאתה עוד רוצה להצליח? אני רוצה, רוצה, אז חיזקתי. ואם אני רוצה לחזק את הרוצה,
אם אני רוצה לחזק את המילה רוצה, אז הרוצה לפעמים חלש, כי הוא מתבסס על בחוץ, צריך לבסס אותו על, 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 על הנוכחי. אני אומר לו, למה אתה רוצה? ואני מנסה להביא אותו לרמת, לעשות עוגן יותר חזק לרגע הזה. זאת אומרת שברגע הזה, שיהיה, שהמילה רוצה משהו, היא תהיה במקום יותר מחויב מאשר המקום לדוגמה. אני נגיד רוצה, מה רוצה? זוגיות כדי לא להיות בודד, זה חלש. אני אומר לו, ולמה אתה לא רוצה להיות בודד? כי הוא מאמין. לא, תקשיבי, תקשיבי איך מחזקים, נגיד. אני רוצה זוגיות כי אני לא רוצה להיות בודד. ולמה אתה לא רוצה להיות בודד? כי בודד עושה אותי אומלל. עכשיו, זאת אומרת שמה יותר רעב הוא, אומלל או בודד, אומלל. עכשיו, זאת אומרת שבראש חיברת לו את הזוגיות לפתרון לאומללות, לא לפתרון לבדידות. זאת אומרת שהזוגיות הפכה להיות יותר מחויבת מאשר אפשרית. קודם הזוגיות הייתה מחויבת ברמת בדידות. עכשיו הזוגיות מחויבת ברמת אומללות. תלוי מה הוא רוצה. אם הוא רוצה זוגיות. אם הוא רוצה זוגיות ואין לו מוטיבציה. אני אמרה לו את זה לאומללות הזה. לא, לא, את לא הבנת, את לא הבנת. זה זוגיות, לאומללות. את הלבד שלו, את ההיעדר זוגיות. זוגיות זה הפתרון. הוא רצה להיות בזוגיות כי הוא לבד. אני אמרתי לו, זה לא סתם שאתה לבד. זה לא רק כי לבד, זה תראה אני לבד, אבל בסדר, לא רע לבד. אני אמר לו, ומה רע בלהיות, למה אתה חושב שזה רע להיות לבד? או, סליחה, הנה מה שאמרת עכשיו זה לא נכון. למה אתה חושב שזה רע להיות לבד? זה לא ניסוח נכון. כי אז אני נותן לו גם טוב שאולי זה לא רע. נגיד לו, למה אתה מבין שזה רע? כאילו, אתה מבין שזה רע? תסביר לי למה. למה אתה מבין שזה רע להיות לבד? או יותר מזה, למה בן אדם שהוא לבד הוא מרגיש רע? יותר מזה. או יותר מזה, למה בן אדם שהוא לבד הוא מרגיש מאוד רע? או יותר מזה, למה בן אדם שהוא לבד זה הופך אותו לאומלל? ואז כבר נתת לנו את התשובה בפנים, ואז הוא יגיד לך, אתה יודע למה זה הופך אותו לאומלל? כי ככה וככה, ואז כבר בראש שלו להיות לבד זה אומלל, כי ככה וככה, הוא רק הוסיף את הסיבות, ועכשיו הוא מאוד רוצה זוגיות, כי להיות בלי זוגיות זה אומלל. נכון, נכון, אני לא נגד. מה אתה אומר לזה? השאלה, מה רוצים להשיג? אם רוצים ליצור שינוי בנפרדות, אז אני אומר לו, תקשיב, אתה רואה, אתה חייב להגיע לשם, תגיע לשם, אתה חייב להגיע לשם, תגיע לשם. אבל אם הוא אומר, תקשיב, אני רוצה להשתיר שבן אדם בא אליי, נגיד, אומר שיש לו בעיה בזוגיות, נגיד שהוא לבד. בא בן אדם, אני אומר, תקשיב, קודם כל אני מסביר לו, אם הוא מספיק אינטליגנט, תלוי מי הוא. אם הוא לא אינטליגנט, אני אומר, מה אתה רוצה? רוצה זוגיות? אני אלך איתו לזוגיות. רוצה בלבד? אני אלך איתו לבד. אבל אם הוא יותר אינטליגנט, אני אומר לו, טוב, תקשיב, יש לנו שתי אופציות. אופציה אחת להסביר איך להשיג זוגיות, אופציה אחת להסביר איך להיות לבד גם בלי זוגיות. מה אתה רוצה? אני אומר, תבחר. אז הוא אומר, אני בוחר, אני רוצה את האופציה שתניע אותי לזוגיות. אז אני מניע אותו לזוגיות, אני פשוט אומר לו, אני פשוט מכניס לו לראש שאין זוגיות זה רע, ושאין זוגיות זה טוב, ושזה, ואני פוסל את ה... יש כאילו, יש לו בראש, בא בן אדם, שדוגמה אומר, אני רוצה זוגיות, אוקיי? הוא רוצה זוגיות. אז אני כאילו, מה שאני עושה, אני שולל את הלגיטימציה של האין זוגיות, רק זוגיות. אני מעביר אותו מהמקום שהוא רואה פה את היש והאין, למקום שהוא רואה רק זוגיות. אין אפשרות בלי זוגיות, רק, אתה חייב, אתה מוכרח. איך? עכשיו, כל מילה שיוצאת מהפה, כל שאלה, כל הבהרה, כל ביטוי, אתה בודק מה משמעות המילה, האם המילה הזאת נותנת לגיטימציה לזה? אם כן, אני פוסל אותה, כי אני רוצה לדחוף אותו לפה. אם אני רואה שהוא מתחיל לראות, אני מחזיר מילים שנותן קצת לגיטימציה לזוגיות. עכשיו, אם זה בן אדם לדוגמה שאומר, תקשיב, אני לבד, רע לי לבד, אני רוצה ללמוד להיות לבד, אז הוא מגיע מתפיסה כזאת, שאומרת שהוא חייב זוגיות. ואז אני מתחיל לזעזע לו את המילה, אם כל חייב, אני לאט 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 יכול להיות שהוא לא שלם עם... הוא אף פעם לא מסתפק באישה שבאותו רגע עומדת על הפרק, מי אמר שזה בעיה. סליחה, הוא גדם בנשאר שם, מה אתה רוצה? בגלל שהוא רוצה זוגיות, אז אין לו זוגיות. לפעמים בגלל שהוא רוצה זוגיות, אין לו זוגיות. ועד שהוא רוצה זוגיות גדולה מדי. בדיוק, כלומר, זה צריך להבין מאיפה שהוא רוצה בעיה. מה שאני בא לומר, אתה שומע גם אתה? מה שאני בא לומר זה שכל מילה יש לה משמעות. והמשמעות היא שכל מילה שאתה מוציא מהפה, אתה צריך לדעת האם היא מוסיפה, האם היא מרחיבה, האם היא מצמצמת, האם היא מחייבת. מה, כאילו, עכשיו, בגלל שאתה יודע את המשמעויות של המילים,
אתה מדבר שאתה לא מרחיבה ומצמצמת, אתה מתכוון ל... בחוויה, בתחושה, ברעיון. המילים הם למעשה רק ביטוי של החוויה. של המסר שאתה רוצה להעביר. אתה רוצה, אתה רוצה... תלוי מה אתה רוצה להעביר, תלוי מה... תקשיב, זה תמיד... לא, אתה רוצה להעביר את אותו דבר, אתה רוצה להעביר... המסר הוא סוג של חוויה, מה שאתה מנסה להעביר. המסר הוא סוג... לא, מסר וחוויה זה אותו דבר. מסר, חוויה, רעיון זה אותו דבר. אני רוצה להסביר משהו. פה אני מסביר את החוקים. זה החוקים, יש חוק כזה, יש חוק כזה. כדי להניע בן אדם צריך היפוך, צריך פה, צריך שם, יש חוקים. אני מסביר את החוקים. עכשיו, כשמישהו יושב ומדבר איתך, הוא מפעיל עליך באופן מודע או בלתי מודע, גם את המניפולציות האלה, או את השיטות האלה. ואתה צריך, נגיד שאתה שומע חדשות, אתה אומר, רגע, זאת העובדה וזה הפירוש. זה היה ככה, ופה הוא הקצין, ופה הוא עידן, ופה הוא עיגל פינה, ופה הוא אישר פינה. כי כל הזמן יש את זה. קרה משהו, והוא הוסיף איזה מילה. למה הוספת את המילה? אבל זה לא נכון. למה היא ניפחת? כדי ליצור התנגדות. או נגיד, למה צמצמת את המילה? זה לא נכון. זה לא נכון, זה יותר גרוע, אתה רק היפית את זה. עכשיו, אם בן אדם נמצא פה מספיק זמן, אז בסוף, בזמן אמת, כל האינפורמציה, זה כמו שיש בריגול, שהם מצטטים לכל השיחות טלפון, והם תופסים מילים כאלה חשודות, ולפי זה הם יודעים להגיד, שלח את ההוא לשם, תבדוק מה קורה אצלו, אוקיי? יודעים על מה אני מדבר? אני אשים לך ציטוט. עושים מהזנה, אתה לא יודע? לא, אבל זה ידוע. יושבים, מאזינים לכאלה שחשודים, מאזינים, ויש מילות מפתח של רגע שהן קופצות, על השאר מצטטת, יצאו נכנסים פנימה. עכשיו, מה שאני אומר, זה פה, זה מביא אותך לתפיסה, שבזמן אמת כל מילה שאתה שומע... וישם עוברת לך. תקשיב טוב, נגיד עכשיו אמרתי, כל מילה שאתה שומע. מה פירוש המילה כל? הפירוש המילה מילה? הפירוש המילה שומע? מה המשמעות של המילה משמעות? מה המשמעות של המילה? כל מילה יש לה משמעות. ואם אתה מבין את המשמעות של המילים, אז אחר כך זה נותן לך שני דברים. אחד, שכשמדברים איתך, אתה רואה מה קורה באמת ומה רק אמרו לך שקורה. אתה קולט, זה קרה או זה אומר לי שקרה? אתה כבר לפי הסיפור של הבן אדם, אתה כבר יודע אם הוא בטוח, אם הוא לא בטוח. למה הוא הוסיף את המילה הזאת? כי הוא חושב ככה. והמילה הזאת כי הוא מנסה להסתיר ככה. כי אתה יודע מה המשמעות. ומצד שני, גם כשאתה מדבר עם הבן אדם, אתה מחליט מה אתה רוצה. אם אתה רוצה להוביל אותו ימינה, אז אתה מוביל אותו ימינה, אתה רוצה שמאל, להוביל אותו שמאל, מה שאתה רוצה. דורש המון פוקוס, המון הקשבה, זה באמת... זה לא דורש המון פוקוס, זה דורש 100% פוקוס. ממש. תסתכלו, תלמדו עכשיו את זה. נגיד, היא אמרה זה דורש המון פוקוס. מה זה המון? המון זה גם. נכון. תלמדו עכשיו דוגמה. זה דורש המון. המון פוקוס, פירושו יש לגיטימציה גם לאין פוקוס. זה דורש המון פוקוס, צריך עוד פוקוס, עוד יותר פוקוס. אני אמרתי לה, זה לא דורש עוד המון פוקוס. זה דורש רק פוקוס, הקצנתי. עכשיו, אם הייתי רוצה, למה? כי רציתי לדחוף אותך לפוקוס. אבל אם הייתי מרגיש שאת לחוצה, אם תראי, יש שני בני אדם. יש בן אדם שאומר, תראה, אבל זה דורש המון פוקוס, אני לא יכול. אז אם הוא לא נכון, אתה דורש המון, הוא דורש עוד קצת. אבל זה כמי שאומר לך, זה כבר אין. רגע, תקשיבו אותך. אתה עושה את זה, מה זה? תקשיבו, חברים. בדרך כלל, אני לא מבין לדבר. אליעד, אז לא קלטת אותי, זה בדיוק כמו שאמרתי לך, אמרתי לך, איפה נדעת שלא קלטתי אותך? קלטתי. אני רציתי לעשות לך את זה יותר גרוע, כדי שתתייאשי את זה. זה שאתם מספיקו מלדות. תקשיב, אני רוצה להסביר. יש שני בני אדם, יש אחד שאומר, תראה, אבל זה כל כך קשה, צריך 100% להתאמץ. הוא אומר, לא צריך 100%. אתה יכול עוד טיפה אחת, תעשה עוד טיפה. יש בן אדם שאומר, וואלה, נכון, נכון, נכון. אני אומר, לא, אתה יודע, זה לא מספיק, צריך עוד יותר. השאלה אם אתה מביא אותו לרק או לגם. יש ברבי נחמן שהוא אומר, יש לו אחת מהאינדיקציות, שהוא אומר, איך תדע אם אתה צדיק או לא צדיק? ואיך אתה יכול לדעת? אז רבי נחמן אומר, צדיק אמיתי זה מישהו שיכול להראות לצדיק הכי גדול שהוא הכי רשע, ולרשע הכי גדול שהוא הכי צדיק. לפי מה שהוא מחליט. הוא אומר, מה בא לי? להראות לו שהוא צדיק או שהוא רשע? בוא תבחר, מה אתה רוצה שאני אוכל לך? שיש או שאין? עכשיו, רבי נחמן אמר, אני יכול להראות ללמדן הכי גדול שהוא לא יודע כלום, ולטיפש הכי גדול שהוא יודע הכל. לא, השאלה מה בא לך להציג באותו רגע? מבינה? מה הבנת? לא, אבל
יכול לשחק איך שאתה רוצה. לא יכול, משחק. משחק. שימו לב, הנה דוגמה, שימו לב, להגיד יכול, פירושו גם. לא יכול, רק משחק. עצר לך דוגמה, איך כאילו הקצנתי. אמרת, אתה יכול, פירושו אמחת אותי, אתה רק יכול. לא, אני לא רק יכול, אני תמיד ככה, אני רק ככה. עכשיו שימו לב לדברים האלה בשיחה. כל משפט, מה זה רכיב, נגיד לדוגמה, אם נגיד את בעל הרעון עבודה, אל תגידי אני יכולה, תגידי אני עושה. כי יכולה בעצם לקחת את מה שאת עושה, והפכת אותו לרמת פוטנציאל, לא לרמת ממשי. הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי. אז אל תגידי אני יכולה להצליח לטפל, תגידי אני מצליחה לטפל. ואם את רוצה לעשות את זה יותר מחויב, אל תגידי אני מצליחה לטפל, תגידי אני הצלחתי כבר לטפל. או תגידי, יש כאלה ש... אבל הצלחתי, יש... לא משנה. מה לא חושבים אותה לעבודה, לא רואים שהיא לא הצליחה קצת, גם בעצם אותה... לא רואים את זה. היא הייתה אומרת שהיא לא רואה את זה. בהתחלה. עדיף שיקחו אותה ויעיף אותה משהו, שיקחו לא יקחו אותה בכלל. למה זה עדיף? כי ככה היא לפחות תגיד, יש לי ניסיון. יש לפחות סיכוי. לא, אבל היא פתרו אותה אחרי זה, לא עוד קצת לזכור. מה שאני בא להגיד... מה שאני בא להגיד... זו את מפותרת. אם אתם שרתם פה... בא לי לשואה. לא, אני מכיר הרוח, אבל אנחנו נופלו. זה עכשיו שיעור, חוסך לך את השיעור של יום ראשון, אם את מפספס את הסיפור הזה. את מבינה שאנחנו מדברים על מה שמסביר? כן, זה בול NLP. זה לא בול NLP, זה יותר טוב. אני מסביר לך. כי הוא שמלמד NLP, הוא לא יודע כל מילה במה שהוא אומר את המשמעות. אין לו את זה. אני יודע. תבדקי, תשאלי אותו, כל מילה שאומרים לך, אתה מבין את המשמעות שלה, תשאלי אותו, יום ראשון תתקשרי, תשאלי, תני את התשובה. הוא לא יודע, מה הוא יודע? הוא עובד על עצמו כל הזמן, מה הוא יודע? הוא יודע למה שאתה אומר. הוא יודע למה זה ככה, הוא מבין איך כל דבר קשור לכל דבר. אז אין דבר שהוא לא מבין. תראי, זה או שהוא חכם כמוני, או שהוא פחות. אין עוד אופציה. עכשיו, אני בטוח חכם יותר. כאילו, זה או שהוא חכם כמוני, אז בכל מקרה את לא מרוויחה שום דבר שאת הולכת לשם, את יכולה להיות פה, או שהוא חכם פחות, אבל את מפסידה. רק את צריכה לדעת איפה את רוצה למשוך את השיחות. למה אתה אומר את זה? כשאני מנסה להסביר לך... רוצה להיות בלעדי. כשאני מנסה להסביר לך איך למשוך את השיחות לכיוון להניע האנשים, אתה אומר, מה, אבל זה לא אקולוגי, אז אני אומר לך, טוב, בואי נמשוך את האנשים לא מאושרים, עזוב, יש לי שם מישהו מלמד אותי איך להגיד לאנשים להרוויח כסף. מה אף אחד לא אומר לי ללמד אנשים להרוויח כסף? אני שם לומדת איך לטפל פה, אני לומדת איך לחיות. אני צריכה את ההפרדה הזאת, אוקיי? את צריכה את ההפרדה. בא עליך? לא. ראית, אבל היא עשתה רע. אני מנסה להגיד שאין לי מושג מה את הולכת ללמוד שם, אם תרצי פה תלמדי את זה יותר טוב. בלי קונפליקט אפילו. תגידי, אני רוצה ללמוד לטפל, נלמד אותך לטפל. תרצי ללמוד לחיות, נלמד אותך לחיות. תרצי ללמוד לחיות ולטפל בו זמנית, נלמד אותך לחיות ולטפל בו זמנית. מה שאת רוצה? הכל זה, יש לך הכל כלול. אבל הכל כלול בלי להוריד ברמת השירות. רגע, אבל אתה בטוח שהיא צודקת להגיד אותך? כן. מה שאמרת עכשיו? כן. הבנת שמה זה... כן, היא הבינה. אל תתי לספק, אתה לא בטוח, זה מה שאתה לא הבנת. תראה, לגביך אני לא בטוח. לגביך אני בטוח. טוב, מישהו רוצה להוסיף על הנושא הזה? אתם רוצים דוגמאות, משהו? מה את הבנת? זה כל תלוי, מה רוצים להשיג, לפי זה צריך... מה את רוצה להשיג? אני? תקשיבו, אני מסביר אותם. פה... אני אמרתי לך על משהו אחר. מה אתה אמרת? שעצם היכולת הזאת לשים לב למילים, לכל מילה שאני עושה מהמוצאים הפה שלי, אז זה כבר מאמין אותי במקום אחר. באיזה מקום? יפה. אחר. יותר אבל לכל דבר שאלה, אבל עושה אותי יותר חכם, אני לא שם לב למה שאני אומר. מקפיד על הדיבור, וקשר את זה למאמר הזה שהבאת על ה... של רבי נחמן. נכון. הוא התלב מה... תזה, אוקיי, יש לך... לא, כזה סוג של... יותר דיוק. יש לך סוג של שליטה, סוג של בחירה במילים שלך, ולמעשה לא אמרו לא בתוך... רק לשים כאן למילים. נכון. עכשיו, אם אתה לומד את משמעות המילים, אז קודם כל, עם עצמך אתה שם לב למשמעות של המילים, אתה מדייק שיש לך בלגן בראש, ואז אתה יוצא החוצה מהבעיות, ודבר נוסף, אחד מהבונוסים זה שאתה גם יודע לדבר עם אחרים. זה בונוס רק.
זה לא שאתה מראש הולך בשביל זה. יכול להיות בשביל זה. אבל איך אני לדוגמה, נגיד, הפגעתי למה שהגעתי, מהכיוון ההפוך. אני ניסיתי ללמוד איך למכור סתם בעולם שלנו דברים, איך לשווק, איך למכור לזה. ואז את התהליכים האלה, אחר כך ניסיתי להבין את הפרינציפ שלהם. ואז מהפרינציפ הבנתי כאילו איך שאני בעצם, את כל מה שאני מנסה למכור לאחרים, אני צריך להשתמש בשיטה הזאת למכור לעצמי שאני אהיה מאושר. ואז ניסיתי למכור, כאילו אמרתי, בוא נפעיל את השיטה שאני מוכר להם, זה איך אני, איך אני מוכר לעצמי את האושר. איך אני מיישם את זה לעצמי. ואז מזה הבנתי מה שהבנתי. ועכשיו אפשר גם להשליך את זה. כאילו כל מה שאני מסביר פה, תגיד ככה, זה דברים קטנים. ואם עבדת את עצמך, כי בסוף כולם זה אותו מכונה. זה לא משנה מה הוא יגיד. הוא מכונה שפועלת בדיוק כמוני. זה לא משנה מה הוא יגיד בכלל. הוא פועל בדיוק כמוני, ואם אני מבין מה עובד עליי, אז אני יכול לדעת איך להציל אותו, או איך לעבוד עליו. שזה אותו דבר בסוף. מה אתה רוצה להגיד? לא, שתום קצת. הבנתי משהו. מה הבנת? איך לעבוד עליו, ואיך לתת לו להעביר את מה שאני מבין. תלוי, מה רוצים? כן. ולפעמים כדי לעזור לו אני עובד עליו. ולפעמים כדי לעבוד עליו אני עוזר לו. כן. תלוי, מה רוצים? התמיה. ולפעמים אני עובד על עצמי כדי לעזור לי, ולפעמים אני עוזר לי כדי לעבוד עצמי. סתם. אתה רק צריך להוסיף את המילה חושב. הבנתי את זה. תקשיב, אתה. תסתכלו דוגמנו, נגיד שאני אומר, אתה זה רק. אתה אמרת שאני צריך לעשות את זה, אני אמרתי אתה, המילה אתה, איך שאמרתי אותה גם כן, זה כאילו רק אתה. דחפתי את המילה רק באתה. עשיתי בידול, תבין? יש גם. תבין מה אתה רוצה, תבין מה אתה רוצה. זה נושא של הזדהות, לפעמים הזדהות, אתה רוצה להזדהות, על זה שאתה אומר גם, על זה שאתה מדבר בלשון רבים, מדומה, נגיד שאתה רוצה ליצור הזדהות עם מישהו, אז אתה אומר אנחנו. אנחנו, זה הזדהות, זה גם. אתה אומר אתה, זה רק. כשמישהו אומר שהוא רוצה משהו, נגיד באח גדול, נגיד שהם צריכים עכשיו תקציב לבית. אז במקום להגיד, נגיד שמישהו אומר, הוא רוצה לקנות משהו. אז אפשר, איך אנחנו יכולים לגרום לאחרים להסכים או לא להסכים איתו? אם אנחנו אומרים, אם אני רוצה שהם יסכימו איתו, אז אני אומר, נגיד, מה נגיד מישהו רוצה נגיד לקנות? כן, אנחנו רוצים... סיגרות כולם רוצים. אבוקדו. לא, יש את שלום משהו. אבוקדו. לא יודעת דוגמה. אבוקדו, דוגמה נגיד אבוקדו. נגיד שאני רוצה שיקנו אבוקדו. אני רוצה, מה אני עושה? אני אומר, תראו, אנחנו צריכים לקנות אבוקדו. אבל למה? אם נגיד לך, כאילו... אתה יכולה להקשיב עד הסוף? אז מה עושים? קודם כל עושים משהו שכולם מסכימים. אנחנו רוצים שיהיה לנו טוב. כולם מסכימים? אמן. כדי שיהיה לנו טוב, אנחנו צריכים לא לריב? כן. כדי שלא נריב, אנחנו צריכים לכבד את אחד את השני? כן. כדי ש... הוא רוצה אבוקדו, כן. אז צריך לכבד אותו, כן, אז כולנו רוצים לקנות אבוקדו. זהו. אתה רוצה שיהיה לך, כולם רוצים טוב, וכולם רוצים לא לריב, וכולם רוצים שיהיה להם נחמד בבית, וכולם רוצים שיכבדו אותם, ואתה רוצה שיכבדו אותך? ברור. אתה לא רוצה שלא יכבדו אותך. ברור שהוא רוצה שיכבדו אותו. אז אתה מבין שכדי שיהיה לך טוב אתה צריך לכבד גם אותו? כן, אז אתה מבין שגם אתה רוצה לקנות אבוקדו. אבל בשביל להסתדר צריך להתחשב. לא, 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 את צריכה להתחשב בו. לא, הוא צריך להתחשב בו. למה? למה? תקשיבי, את תתחיל לסחוב את האחריות. תקשיבי, תפסיקי כל הזמן להגיד הוא צריך להתחשב בי. זה מביע חוסר התחשבות. את צריכה להתחשב בו. מה שאני בא להגיד, אני מסכימה איתך, אבל אני יכולה לעבור לשם. תגיד, אתה מבין ברפואת אוזניים גם כן? אם תגדיר מה זה רפואת אוזניים, אני אגיד לכם אם אני מבין או לא. אז תקעת לי את הרמקול סוחה עוד. היה אחד שבא לרופא, ואמר לו, לא, אל תיגע, תשאיר. היה אחד שבא לרופא, אמר לו, תמשיר. או שאני אכנס יותר טוב. אחד בא לרופא, אמר לו, כל פעם שאני שותה תה, כואבת לי העין, מה אומר? רצית קפים. זה עם הבדיחות של ים שלי בבזוקה. עכשיו בוא נתקדם. אני יכול לעלות נושא חדש? לא, אני רוצה להמשיך את הכל. עכשיו בוא נמשיך, עכשיו תבינו. תבינו, המילה נגיד לדוגמה אנחנו. תקשיבו, המילה אנחנו. חברים, המילה אנחנו היא מילה של ידיעה. אתה רוצה ליצור, נגיד, להכניס את הבן אדם השני לסיפור, תכניס גם. אתה רוצה להגיד לו לא רק אתה, אז תגיד לו אנחנו. לדוגמה, מילה אתה זה מילה של רק. נגיד שאתה רוצה להגיד למישהו, נגיד שאתה לא רוצה שיקנו את האבוקדו, אתה אומר לו רק אתה רוצה אבוקדו. רק
אתה צמצמת, אתה אמרת לו, אתה לא חלק מאיתנו, ואתה מזה, ונפלת עליו לחץ פסיכולוגי, שתקשיב, אתה כאילו נגד הקבוצה. בגללך איתנו עכשיו. רק אתה, תראה איך אתה יוצא דופן, ואני לא רוצה לדוצא דופן. מצד שני, אם זה בן אדם מרדן, אז ברגע שאתה אומר לו, רק אתה, אז הוא אומר, עוד יותר אני אסביר לכם, כי זה רק אני רוצה, עכשיו יש לי דרך יותר, אם זה נגיד מישהו שאתה יודע, שהוא מנסה כל הזמן לעשות הפוך מכולם. אתה אומר לו, כן, אתה יודע, ופה רק אתה רוצה. אז אתה יודע שתדחוף אותו לעשות הפוך. תלוי. אנחנו ביחס להכל, זה רק. תלוי בהקשר. לא, אני בא להראות לכם שכל מילה יש לה משמעות. כל מילה. ניקח ספר ביחס למה שאתה רוצה. לא, אני אומר. תסתכלו, הוא שאל, תלמדו, הוא אמר ביחס למה? הוא אמר גם. אני אמרתי לו, ביחס למה שאתה רוצה. הכל. רק הוא, הכל, תמיד, אין גם משהו שהוא לא, הכל, רק. עכשיו מה שאני אומר זה שכל אחד נגיד ייקח עיתון, יפתח טלוויזיה, משהו שיראה, וישים לב למילים, איך כל מילה מוסיפה. המילה הזאת מחויבת, המילה הזאת אפשרית. האם הוא יכל להגיד את המילה, האם הוא יכל לאבד אותו מסר בדרכים שונות? מה משמעות המילים? מה משמעות כל מילה? למרות שהגם הוא גם מקיף, המקיף שלו הוא רק. הגם, כן. מה אתה רוצה שאני לך? שאתה צודק או לא? מה בעזר? שאני לא צודק. אז אתה לא צודק? לא. טוב, עכשיו אל תגידי מה את הבנת. שיש משמעות, יש השפעה מאוד מאוד גדולה של השפה שלנו, החיים שלנו, ועל החיים של אנשים אחרים. אנחנו יכולים גם להשפיע על עצמנו וגם על אחרים, זה בעצם אותו דבר. דרך השפה שלנו. ולכן זה דורש התמקדות מקסימלית. עכשיו נגיד המילה דורש, אם כל נגיד המילה דורש, אפשר לעשות את זה על ידי. המילה דורש היא מלחיצה. תגיד, אפשר לעשות את זה על ידי. אבל זה רק, זה באמת. לא, לא, זה אפשר, לא חייב, זה אפשר. לא בסדר, באתי להראות לה את ההיפוך. ואני אגיד לך, זה לא דורש, אפשר להשיג את זה גם על ידי התמקדות. איך עוד, איך עוד דרך אפשר להשיג את זה? באופן אקראי. את השפה? כן. לפעמים את מדברת לך במיוחד? כן. השפה תהיה, על מנת שהשפה תהיה... את לא תמיד תואר, אוקיי? אתה צריך להיות קרוב לאמת. לא נכון. זה רק. הנה, זה רק. על מנת לזה, רק. נכון. אולי לא, אולי לא, אולי... את מבינה, האם את מבינה... האם את מבינה שעכשיו צמצמת את עצמך? האם את מבינה שהמשפט שאמרת עכשיו הוא צמצום? כדי זה חייב זה. בלי זה אין זה. לא נכון. למרות שהגם הוא גם צמצום. מה? איפה שפת... תלוי לאיפה רוצים למשוך. נכון, תלוי לאיפה רוצים למשוך. רק אנחנו רוצים. הבנו את הנושא? הבנו. גם או רק? גם.